היי, לצורך הדגמת רישום פורטרט, אני בחרתי לרשום את הפורטרט של ליאן מקלן, בן אדם עם פנים מעניינות ונדמה לי שהן גם טובות לרישום. חיפשתי כל מיני תמונות בגוגל, אז ראיתי שבתמונה הזאת יש סך הכל קונטרסטים די טובים, התאורה היא חזקה, אבל הכיוון שממנה היא באה הוא חזיתי ומלמעלה. מה שמאיר טוב את הלחיים, אבל נניח משטיח מאוד את המצח יחסית ללחיים וסנטר, ועושה לו מין צל מעצבן מתחת לאף, וויתרתי על התמונה הזאת. הצילום הזה הוא נראה מעניין, אבל לא התאים לי, כי בעצם אין לי בכלל צל. זה נראה לי כמו צילום עם המון פלאשים ותאורות מכל מיני צדדים, שבעצם מבטלים לי את הנפח, אז אני לא יכול לרשום מצילום כזה. זה צילום נחמד. יש פה אמנם תאורה חזקה ויש צלליות בצד ימין, אבל מעט מדי צלליות, לא מגדיר לי מספיק נפחים. התמונה הזאת מצד שני ממש טובה, ממש קונטרסטית, אבל אולי קונטרסטית יותר מדי והיא בולעת פרטים בצד ימין. למרות שנניח כשאני מסתכל על העיניים, אז הלבן של העין מצד שמאל הוא יותר בהיר, בצד ימין הוא יותר כהה, שזה סימן טוב ש התאורה בעצם מבטאת את הנפח. גם זה הוא מאותה משפחה, מן תאורת רמברנט כזאת מאוד מאוד דרמטית, ששוב מאותה סיבה כמו התמונה הקודמת, שיש פה קצת חוסר של פרטים בצד שמאל, אני החלטתי לוותר גם עליה. זהו, וזו התמונה שאני התמקדתי בה, גם יש לי פה קונטרסטים לא רעים, וגם באזורים המוצלים עדיין אני יכול לראות פרטים. אז דבר ראשון אני מסמן את הקו אמצע שאמור לסמן את אמצע האף, אמצע הגבות, הקודקוד והסנטר. אני תוחם את הסנטר והקודקוד ואני מחפש איפה העיניים. העיניים אמורות להיות באמצע, אבל בגלל שהשיער שלו קצת נפוח אז העיניים קצת מתחת לאמצע. ראיתם שאני מדדתי כמה פעמים. עכשיו אני מוסיף גבות. אף בדרך כלל בין הגבות לסנטר בדיוק, שוב אני בודק, בדקתי כמובן איך זה אצלו וזה באמת מתקיים אצלו. עכשיו אני שמתי את קו מרכז השפתיים, אני בודק שוב את המדידה שזה שליש ושני שליש וקצת מוריד את הקו הזה טיפה יותר למטה. עכשיו המדידה הזאת זה מדידה שבה אני בודק את הרוחב של שתי העיניים ביחד יחסית לגובה. כן, ואני בודק שזה סימטרי משני הצדדים של הקו אמצע, זה קצת מתקן. עכשיו אני מחלק את המרחק הזה של העיניים לשלושה חלקים שווים פחות או יותר. זה המידה הקלאסית שבין העיניים יש עוד עין וזה פחות או יותר גם הרוחב של האף. עכשיו את הגבות אני עובר לסמן לפי זוויות שאני רואה. אני מתחיל בהתחלה במין קו כזה שאמור לסמן את הגבול העליון של הגבות. זהו, הכל ראשוני, הכל בקווים יחסית חלשים. סימנתי את הרוחב של האף, את הגבול התחתון של הגבה, ואני פשוט ממשיך לבנות את כל תווי פנים לפי זוויות. אני עדיין עושה את זה מאוד חלש. נניח עכשיו ראיתי שטעיתי קצת במיקום של העין אז הזזתי, שום דבר לא סופי, כל הזמן פתוח, כמה שיותר לקשר דברים אחד עם השני, וזהו, אני יכול קצת לנוח פה מקריינות ופשוט תסתכלו. עכשיו יהיה קטע שאני מודד שוב מחדש, אני ראיתי שמשהו לא מסתדר לי אחרי שסכימטית רשמתי את כל הפנים, ראיתי שלא דייקתי במשהו ואז מדדתי שוב, הסתכלתי על הרווח שיש לו בין העיניים, ראיתי שהוא יותר גדול מהעין עצמה, אז אני פשוט עושה את זה קצת מחדש, כן, מודד שוב, אתם רואים, בודק כמה פעמים ואז אני ממשיך שוב לעבוד לפי זוויות.
אני מסמן את הזוויות האלה בין הקצה של האף לקצה של העיניים, ושוב ממשיך לעבוד פשוט כמה שיותר קווים ישרים, ושוב בונה פשוט תצורות מחדש. שוב אני עושה פה הקשרים בין זוויות של האף לקצוות האלה שיש לו של השפתיים. אני מתייחס גם לקו האנכי מהעין עד המיקום הזה וגם מהזוויות של האף, וזהו, עכשיו אני יכול כבר לרשום את השפתיים כי הן נראות לי במקום מדויק. ואחרי שכל הדבר הזה של מרכז הפנים יושב לי טוב, אני יכול להתחיל לעבוד כבר על המסגרת של הפנים. ואני שוב בהתחלה עושה לפי עין, אחר כך ראיתם שאני מדדתי קצת, אני עושה קו לאוזן שנמצאת קצת מתחת לאף וקצת מתחת לגבות, יותר באזור של העיניים, מסמן את הצורה שלה. מהאוזן אני עובר לשיער שמכסה חלק ממנה וממשיך לסמן הכל בזוויות. שוב מדדתי שם את הרווח שיש בין העין לקצה של הפנים לעין עצמה, קצת דייקתי את הקו עוד יותר. אני עובד מאוד לאט, אני מחפש את הפרופורציות לאט, נותן לעצמי את הזמן עם הדבר הזה, מוחק אם צריך, בגלל שאין לי שום דבר שהוא באמת יפה עדיין בציור, אז זה גורם לי להרגיש מאוד פתוח איתו, לא מחובר אליו רגשית עדיין, ומנסה לראות את הצורות פשוט כצורות ולהתאים אותן אחת לשנייה. עכשיו אני קצת מסמן לעצמי את הצל של האף, את הצורה שלו. ובעצם זה פחות או יותר הסיום של השלב הראשון.